ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה, זכה, בד בבד יהיה, ועשית אותה קטורת, רוקח, מעשה, רוקח, ממולח, טהור, קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יוועד לך שמה. קודש קדשים תהיה לכם, ונאמר, והקטיר עליו אהרון קטורת סמים, בבוקר בהיטיבו את הנרות יקטירנה, ובהעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם.